רוצה להיות בבלוג? שילום, יוסף. איפה אבא? איפה אבא? טוב, אז בוא נגיד להם, בוא. יוסף, נשים את זה פה ככה. בוא נגיד להם, בוא. נעשה ככה. אז אחרי שחזרנו הביתה, וכנראה שאין ריתוק לאורן, אנחנו פה בבית עוזרים לקריסטינה ולשמואל בבית. נכון, יוסף? יוסף זה טאץ'? יוסקה. תעשה שלום, יוסף. אבי! איפה אבי? איפה אבא? איפה אבא, יוסף? אבא! הופה. יוסף! בוא. יוסף לא רוצה. רפאי לא רוצה. יוסף! יוסף, מה מצאת? איפה? יוסף! מה? הופה. יוסף. טוב, יאללה, נתראה בבלוג הבא. חמישי שמח, חברים.